איזה סרטון? זה שהוא רצוף מגעיל. אני עוד עזרתי לו. כן? את אפבי קיבלתי שהזנב שלו כמו עצם ואוזניים כאלה קטנות וכאילו ממש בלי שיער. זה נראה כאילו רטוב משהו מגעיל כזה. וזה נראה ככה עכשיו. מה זה רמת רטיבות של כלב שיכול להתקרר? רק אם הוא יושב בתוך מים. כל מים, קצת. כאילו אם היא קצת נכתבת או משהו. נכתבת מהגשם היא לא רטובה. נכתבת מהגשם לא, אבל אם היא בתוך מים ושורצת במים, הקרים, אז היא יכולה להתקרר. גם הרצפה רטובה, אני רואה אותם עם בקות כזה כמה שיותר... אם הרצפה היא מלאה מים, אז לא. לא הרצפה, היא לא יכולה להיות הרצפה. חיים ושדי. אז יש פער. יש בפנים שם מים? לא, שלולית. לא יכול להיות אדמה, זה נכפל. לא, בתוך הכלוב, אבל אין... יש אדמה. השאלה היא, אם קצת אני רואה אותם לפעמים לטובות. לראות בגלל שיצאו טיפה. מעולה, רובי. מעולה. לא יכולים... אבל הם לא, זה לא סבל כאילו. שלח לי את הסרטון הזה של כוכב. בסדר. שומע? נעשה פה את הפקודות כי פה הכי פחות רטוב. הקטע הזה. רובי, תתודד, רובי. עשית עבודה ו... לא, הוא שם את הרגליים איפה שיש את המקום הזה של הסגירה, שפעם אחת שמתי אצבעות. כן. אז הוא כמעט במקום הזה. בזהירות, צריך להזיז אותו, זה בסדר. אמרו גם לא לפנק יותר מדי, אתה מבין? כן. כי בטבע שלך זה לפנק אותו. הם אמרו דברים חשובים, גם אילי, גם אולג. דבר ראשון, אימון קצר. 3 דקות, 5 דקות, מקסימום. לזה כמה פעמים, 2, 3, 4, זהו. וכל פעם שהוא בא לאכול, להביא לו נקניקייה שלמה ככה, שיהנה בצורה מדהימה. מה, גם בבית? כן, בבית, בבית. זאת אומרת, או את האוכל שלו, שיהנה בצורה מדהימה. וירצה עוד, שיהיה לו טעם לעוד, וגם שהוא עושה צרכים, להביא לו משהו מאוד טעים ולהגיד את הפקודה, שידע שזה... לפי חוק של פבלוב, שתגיד לו את הפקודה בפעם הבאה שכשהוא יהיה יותר גדול, אז הוא פשוט יעשה את הצרכים באופן אוטומטי וישמח נורא לעשות אותם. מה שג'קי עושה, זה שכל פעם שאומרים לו את הפקודה של הצרכים, הוא כבר מרים את הרגל, הוא רק מחכה לו. בסדר גמור. אבל זה חשוב שמהירים לנו את הירוק, אתה יודע? מאיפה הציפורים? אני לא ראיתי את הציפורים. טוב, בסדר. כן, יש כאן המון ציפורים, ובזה נסיים את הסרטון הזה.